ולמשה. טוב, משפחה יקרה, חברים יקרים, ברוכים הבאים לחנוכה של יהודה פנחס. הידוע, שמיעת קול שחר פותחת שערי שמיים, אז בעזרת השם, תינוקות של בית רבן, התפילות שלהם זה 100% טהור. וכל התפילות שבעזרת השם יהודה יתפלל עלינו, מה שהוא יודע כמובן, יתגשמו לטובה לכל עם ישראל, ביחד עם התקיעת קול שופר, במיוחד בערב ראש השנה, בחודש אלול, בכלל זמן כל הכבוד. אחים ואחיות מה? עושה שלום במקומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל קפלו את זה כי פה זה קצר אמו רבנו עושה שלום במקומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל הכל טוב, עדי, הכל טוב. יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל על תירא ישראל ויגעו אחיה לא אתה וירים משם ולא ירמי משה, יש לך פה צ'יטוס.
תראה איזה רוח, יהודה. אחר כך אתה צריך לאכול את כל זה. כל זה אתה צריך לאכול. אתה כבר בן שלך. צדיק שלנו. טוב חברים יקרים, אורחים נכבדים, אחרי ששמחנו והכנסנו את יהודה פנחס לחלקה שלו, ובדיוק מתקשרים אליי ולא שמתי על שקט, אז זה הזמן להגיד לכולם לשים על שקט באמת. רגע. זהו. אז ככה, למה בעצם אנחנו עושים חלקה? שאלה טובה. למה? כן, למה? שהילד מגיע למצוות. איזה מצוות? בגיל 13 המצוות. 13 מצוות, אבל עכשיו עושים לו ברית. מכין אותו. זה מכין אותו, זה קרוב, זה טוב, זה טוב מה שאתה אומר. זה מכין אותו. יפה מאוד, אז מה שהאדון הנכבד הזה אומר, באמת, הילד עד עכשיו, בעיקרון מעיקר הדין עושים חלקה מגיל 2 ויום, אבל אנחנו מחכים לגיל 3, למה? כי זה כבר הגיל שהילד מבין יותר, וקצת יותר מתחיל להתחנך, כי עד עכשיו הוא סתם עושה שטויות, והוא לא באמת מתחנך. מגיל 3, מפה והלאה, הוא כבר בעצם מקבל על עצמו את החינוך מההורים. ולכן אנחנו בעצם עושים חלקה, שזה בעצם המצווה הראשונה של לא תקיפו פאת ראשכם. נכון? שזה בעצם המצווה הראשונה שאפשר לחנך את הילד. כי אי אפשר לחנך אותו עדיין יישוב הארץ, כי הוא כבר נולד בארץ. ואולי כיבוד הורים תגידו? לא. אז מכל המצוות מה שמצאו, כן, לאט לאט, אבל לא בגיל 3, בגיל 3 המצווה הראשונה, לא תקיפו פאת ראשכם. אבא שלי אמר שהיית קטן בני לאכול אותו. וחבל שלא אכלנו. שלא אכלתי. ועוד סיבה. כי אני משלב ידיים, ידיים עד היום. שיגעו לזה. יפה מאוד. ועוד סיבה אחת שאנחנו עושים, שיער זה דין. ועד כאילו גיל 2 חל על הילד סוג של דין משמיים. ומאחרי, כמו שעושים פדיון הבן, שאנחנו שמחים שהילד נשאר איתנו אחרי גיל חודש, ככה גם אנחנו שמחים שהילד נשאר איתנו, כאילו עלינו יש כאילו מקרים שלא נדע, ואנחנו שמחים בזה כל כך, אז לכן אנחנו רוצים להסיר ממנו את הדין שזה בעצם השיער, ולכן מגיל 2 ויום אנחנו כבר אפשר להוריד ולגזור את השיער היפה של יהודה פנחס. אז אנחנו נתחיל... פה. בשקית, אני לא יודע, הבאתי את הבשקיות, אני יודע איפה הם. אז אנחנו נתחיל גם במצווה נוספת, זה מצווה ציצית. הבאתם ציצית או שרק זה? יש עליו, מה זה? יש עליו. כן, הוא יודע לברך את זה? לא, אל תגזים. סוף סוף פעם אותו. אז בוא, אז אתה. תוריד רגע, תחזור אחריו. יש לו גם איזה. יש מספריים. לא, אבל בירכתי הרגע. לא, בסדר, בשביל הילד. יאללה. יהודה, תגיד איתנו. תחזיק איתו. תחזיק עם אבא. תחזור אחרי אבא. תגיד עם אבא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. לא, אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה ברכת כהנים. אתם כל הכהנים שעברו הסמכה? יש? בסדר, לעשות את זה צורה שאתם מכירים? ואפשר כולם ביחד, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני, ריבון כל העולמים ואדוני האדונים, בזכות כל הצדיקים והחסידים שמיום שנברא העולם ועד סופו, בזכות תורתך הקדושה והתורה, בזכות מצוותיך ושמותיך הקדושים שבה, ובזכות מצוות פאת הראש שציוויתנו בתורתך לא תקיפו פאת ראשכם, ובזכות הצדיק הקדוש הזה, כמו שזכה הנער הזה לפאת הראש, כן נזכה לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים.
ויורה הוראות בישראל בחיי אביו ובחיי אמו, אמן נצח סלע ועד. הללויה, הללואל בקודשו, הללו ברכיהו זו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתק השופר, הללו בנבל וחינו, הללו בתוף ומחול, הללו במיני ועוגב, הללו בצלצל שמה, הללו בצלצל תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. אבא, שים עליו יד. המלאך הגואל המלאך הגואל אותי מכל רע. יברך את רבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם, יצחק וידגו. אברהם, יצחק ויעקב. בלי ויעקב? בלי זה. אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ. אמן. זה גוזר רפואה, זה מספריים? סבא, ואחר כך אני אגיד לך שמות. אוקיי. אם אנחנו תשובות, כן? לא, תכף משיבה. קודם כל אנחנו, איפה זה מספריים? אצל סבא? אני מזמין את הסבא היקר בכבוד. לא לגזור הרבה ציון. כן, קצת. יש ברכה? כן, יש, אני אביא לך. רגע. בואי, מרגלית, איתו. ושדי יברך אותך, ויפרך, וירבך, והיית לקהל עמים, מאל אביך, ויעזרך, ואת שדי, ויברכך ברכות שמיים מעל ברכות תהום, רובץ תחת ברכות שדי יברכם. אם תשכב לא תפחד, ושכבת, וערבה שנתך, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. סבא, תקרא בבקשה לשם ייחוד. אבא שלי עושה תיקון, למה אני לא עושה? הנה אנחנו בהם מזומנים היום הזה לספר שיער ראשו של הנכד היקר יהודה פנחס. והריני מכוון להעביר דינים הקשים, והריני מכוון לקיים שתי מצוות, ופאת הראש, פאה אחת מצד ימין ופאה אחת מצד שמאל, ושדי יהיה בעזרתי תמיד. והריני מכין את הילד להיות מדור וכיסא אל אדם הקדוש, ככתוב, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, ונאמר כי יוצא אלוהים עשה את האדם, ונאמר ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך יתפאר, יהי רצון לפניך אדוני אלוהים ואבותינו. שתהיה חשובה ומקובלת ורצויה לפניך מצווה זו שאני מקיים עתה, כאילו כיוונתי בכל הכוונות הרגעות לכוון למצווה זו. תעשה מצווה זו פרי למעלה במקום הראוי כרצונך. אמן. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. מי עכשיו? תמונה, סבא, בוא. אל תזרוק את ה... יערו רק מהמצלמה, בסדר? אמא, את רוצה? מה? אני לא רוצה, אמרתי לה. רגע, שנייה, אמא שלי ואחר כך... אמא, בואי לאט לאט. מחשבות טובות. לא צריך יאללה, עכשיו הדודים. רגע, אנחנו גם ככה באיחור. אתה לא עשית עליי? אז אתה בסוף. רגע, סבתא, לא לגעת במצלמה, סבתא לי. חשבתי שזה שלי. איך שלך? מה זה בלבד? ברוך השם. צריך עוד
זה? עכשיו אני נמצא בשליטה. אמן תהא השעה הזאת, שעת רחמים ועת רצון. מלפניך תהא השעה הזאת, שעת רחמים. רגע, סבא, ברחת לי עם המיקרופון, איפה הוא? אבא, המיקרופון. יואן, המיקרופון עליך. אני שומע אותו לדבר בטלפון. אבא, אתה מדבר בטלפון במיקרופון עליך. כל השיחה עכשיו מוקלטת בווידאו. יאללה, בוא, טל, נו. תן לנו פה. יאלי, תתן לי, יעל. קחי את זה, נו. זה לא יעוף השיער. יאללה, עכשיו אני. אמן. רגע, מי עוד? זהו, סבתא, יאללה, עכשיו אני. כשאתה בסוף האחרון, אז רק כאילו תגיד לי שכולם גזרו. טוב, יאללה, תירגעו, לא צריך לזור את כל השיער היום, נו. בסוף אתם לא תשאירו לו משהו. נו, תגזור, יאללה. ביחד, יאללה. לא, זהו, מספיק. מה נראה לך? אני אתן לך דפי גזירה בבית. נו, יאללה. טוב, ומזל טוב, וסימן טוב, ומזל טוב, וסימן טוב. יהיה לנו, לכל ישראל. יהיה לנו, לכל ישראל. עכשיו אתה. רגע, סופי. מה היא לא רוצה? אז איפה יונתן? בוא, יונתן, בוא. אז יונתן, בוא. למה? נו, בוא לפה, אם לא אני אבוא אליך. טוב, אז הנה, רגע, בוא. מה? בזהירות חמודה. רגע, קטן. לא את היד שלי. רבנים לבניך, שלום על ישראל. נגילה, הללויה, נגילה. בזמן, הגאולה אל שדי אלי קבץ ידחי ידידה. רגע, עכשיו אתה? לא, רגע. ידע תמשוך את זה, ישב עליי. לא, אחרי זה אנחנו, אבא. את השם זה יצטרך. לא, למטה, דוב. לא צריך להגזים, כן. יאללה, שפע. כן, בסדר, אז אחר כך. יאללה, עכשיו אני. בנות, מספיק. בנות, אנחנו צריכים לסיים. נו, יאללה, תביאו לי. יאללה. הלו, האוכל יישרף לנו. יהודה, אתה רוצה שהדרוש תגזור לך גם? נו, יאללה, תגזרו זריז. נו, יאללה, זריז. יאללה. שלושה, אני לבד. יאללה. נו, קחי, מפה. אדם. רגע, זה האח היחיד שלכם? רגע, לא עושים הרבה. כן, יש לו 5 אחיות. אחת. יאללה, מה, עכשיו אני אתה רוצה? בוא נגזור לו. נו, יאללה. יאללה, נו. תיתן בחתיכה. יאללה. גם הילד רוצה. הילד קטן, תיזהרי הילד. לא הרבה. נו. נביא אותו מסטיח. קטן. כל הכבוד לילד. בואו לצד הזה. כאן. כן. אבל רק בקטנות. נשמרה חבותינו אברהם, יצחק ויעקב, רגע, אבל וברך את השם הטוב. יהודה פנחס יעל מורן. מה כדאי בכתב זכה אתם, פה ניסים קצת. וזכה אותו בעזרת השם לגדול לתורה, לחופה, מעשים טובים. וזכותו בריאות איתנה למיריה ולניסים. יאללה, כולם גזרו. ופרנסה בשם. עכשיו, רגע, גם מרים רוצה, נו. נעשה לו פה, עלי. בקטן אבל. עלי הרבה. זהו, קטן. אנדרי. עלי. גם זרקתי עליך סוכריה מקד.
עכשיו אני. עכשיו האבא היקר, ביחד איתו אנחנו נגיד פרק תהילים. תגזור. למה צריך להגיד את מזמור לדוד האדוני אדוני מה אדיר שמך בכל הארץ אשר תנע עודך על השמיים מפי עולני ויונקים מסדת העוז למען צורריך להשבית אויבו מתנקם כי ירא שמך מצא אצבעותיך ירח וכוכבים אשר כוננת מה אנוש כי תזכרנו ולעולם כי תפקדנו ותחסרו מעט מאלוהי בכבוד והדרת תעטרהו תמשלו במעשי ידיך כל שאתה תחת רגליו צונא ואלפים כולם וגבם שדי ציפור שמיים ודגי הים עובר רוחות ימים אדוני אדוננו מה אדיר שמך בכל הארץ מי שברך אבותינו הקדושים הטהורים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון ודוד ושלמה הוא יברך את הילד הנעים שזכה להגיע לגיל 3 יהודה פנחס בן אליהו ויעל מורן. לא, משה. מה אמרתי אליהו? בן משה, עוד פעם, הוא יברך את יהודה פנחס בן משה ויעל מורן שזכה להגיע לגיל 3 בשכר זה הקדוש ברוך הוא יברך אותו ויזכה אותו וישמע בכל תפילתו וישלח לו ברכה רווחה והצלחה בכל מעשי ידיו יגדל מעלה מעלה בתורה ומצוות ומעשים טובים ויזכה לשנה טובה ומבורכת אריך ימיו בטוב ושנותיו הנעימים ייתנו הקדוש ברוך הוא אושר באלף ואושר בעין וכושר בכף ויושר ביוד ימלא כל מי שלא דיבר לטובה וירח ימיו בטוב ושנותיו הנעימים לכל אשר יסכים את זה בזכות התורה והמעמד תגה בדור ובאי ביתו ועד כל אשר לו לחיי הוריו ואחיותיו הסבא והסבתא לחיי כל הקהל הקדוש וכן יהי רצון ונאמר אמן. איי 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 שף בוא נעשה